see trees of green, red roses too. אין כמו עונת החורף בגליל. I see them bloom. גשמים שלא מפסיקים לרדת, נחלים שחזרו לזרום, הכל מסביב ירוק, הטבע במיטבו. האביב עוד לפנינו, אבל ללא מאמץ מיוחד. כבר אפשר להבחין בלבלוב ופריחה בעיקר של בתי קברות למכוניות. אנשים שגרים כאן זה כבר הפך להיות משהו חלק מהנוף. בדרך כלל זה פשוט, אני רוצה להיפטר מהאוטו שלי, אז מי בא ולוקח אותו? אלפי מכוניות שזרוקות ברחבי המרחבים הפתוחים, אין דין ואין דיין. בערך 240,000 מכוניות ישנות או אחרי תאונה עושות מדי שנה את דרכן אל החנייה האחרונה, אל המגרטה. שם יפרקו את המכונית לטובת חלקי חילוף ויעבירו למחזור את חלקי הברזל והשלדה. כך נראה ההליך התקין בתחנה מוסדרת ומפוקחת באשדוד. כשהוא מגיע למפעל המחזור, שם יפרקו שמנים, דלקים, מצברים, פלסטיקה, ואת שאר החלקים, כגון המתכות, ימחזרו בצורה מבוקרת. 5 מגרטות כאלו יש בישראל שעומדות בשלל התנאים של המשרד להגנת הסביבה. עסק חוקי, שטח גדול, משטחי בטון, מכלים מיוחדים לניקוז ואחסון שמן ועוד. אז למה רוב המכוניות מגיעות לשדות ולמטעים בצפון? פשוט כי אין חוק שמחייב לשלוח לכאן את המכוניות שירדו מהכביש. אנשים רוצים להיפטר מהרכב שלהם, מישהו בא אומר אני אקנה אותו בקצת כסף, הם אומרים יאללה קח רק תזיז לי אותו מפה, לא צריך לשלם על זה שום דבר או לטפל בשום דבר. בעלי רכב וחברות ביטוח מוכרים לכל סוחר רכב המרבה במחיר, ואלו מעדיפים לאחסן ולפרק מכוניות באתר פיראטי. זול יותר, אתם יודעים. מכוניות שמושלכות כלאחר יד זה רק סמל של חוסר אכפתיות מהסביבה. אל מול 5 מגרטות חוקיות, יש ברחבי ישראל עוד 160 פחות חוקיות. זו אחת מהן שפועלת רחוק מאזור התעשייה, בתוך מטעי הזיתים של כפר יסיף. כלי הרכב פזורים על עשרות דונמים מסביב ומחכים לתורם, ולא מדובר בתמונות יוצאות דופן. הרחפן הצליח בקלות לאתר את המטע הזה בכפר רמל ליד כרמיאל, ולא רחוק משם לצד הכביש הראשי צץ באמצע השדה חניון ענק של גרוטאות רכבים. כל האזור כאן מבחינת הטאבה מיועד לחקלאות, לא מיועד להיות לא מחסן, לא חנייה, לא שום דבר בסגנון הזה. החניון הזה נבנה במקום אסטרטגי. מסביבו יש כמה עסקים פיראטיים לחלקי חילוף, שמחכים ללקוח שיחפש את המנוע או את הדלת המתאימה. ועד שזה יגיע, הנוף יהיה פחות ירוק והרבה יותר ירוק מטלי. צריך את הקונסולה של בקרת אקלים מאחורה בבג'רו. בג'רו איזה מודל? 2008. וזה אין לי, יש לי בג'רו ישן ויש לי בג'רו דין. של המנכ"ל עם השתפרו. למי? עם השתפרו אולי. למה? כל זה שלך. נו, ובג'רו ביקי, רק הקונסולה מאחורה. מה שאמרה שאתה מחפש לי, רק כזה אין. למרות המפגע הסביבתי, למרות הנוף שהתחער, החשש העיקרי הוא זיהום הקרקע ומי התהום, על ידי טיפול פיראטי בפירוק חלקי רכב, בשטח שלא מיועד לכך. החומרים האלה הם חומרים הרסניים, שמנים, במצביר יש חומצות, המתכות שישנן בפנים. החומרים האלה לאט לאט מתפוררים, מתפרקים, מחלחלים לנו למי התהום. ליטר אחד של שמן או של דלק מזהם 1,000,000 ליטר של מים. מכוניות שכאלו, לכל אחת יש קצת שמן, השמן מחלחל, והשמנים האלה מזהמים את מקורות המים עד כדי כך שאנחנו צריכים לסגור בארות. כמה שנים אתם עוקבים אחרי המגרטות? 4 שנים אנחנו עוקבים אחרי המגרטות. משהו השתנה? בטח, הן גדלות. ויש עוד דבר, החוק, שלא תמיד מגיע עד לצפון. חלק גדול מהעסקים לחלקי חילוף של מכוניות, גם כאלו שמשרד התחבורה ממליץ עליהם, פועלים ללא רישיון עסק. על שטח חקלאי מפרקים מכוניות במגרטות פיראטיות ולא תמיד מקפידים על חשבונית וקבלה. רציתי לבדוק איתך אם יש לכם רישיון עסק.
כרגע אין, אבל זה בתהליך שכן. הייעוד של השטח שאתם יושבים עליו זה חקלאי? זה כן חקלאי, אבל אנחנו פה יושבים איזה 10 עסקים פה. יש כאן הרבה צפצוף על החוק, יש כאן הרבה בעיה חוקית, גם לעניין של חוקי תכנון ובנייה, גם מקומות כאלה מושכים ברגע שיש עבריינות קלה, כי מושכת אליה את העבריינות הכבדה. יש לי שאלה, איפה יש אזור תעשייה של הערבים? איפה יש? אני רוצה, אנחנו רוצים, כולנו רוצים אזור תעשייה שנהיה מסודרים, אבל למי יש? למה אנחנו לא משלמים? זה לא עולה לנו ביוקר? כנסות ועורכי דין, מי יותר טוב, להיות מסודר או להיות ככה כל הזמן כנסות? זה התחיל בתקופה של התייקרות הברזל. אז התחילו לפתוח אתרים של איסוף גרוטאות וברזל, אבל בתקופה האחרונה שוק הברזל התקרר. עם ירידת מחירי הברזל, העבודה של עבד ואנשי המשטרה הירוקה הפכה קשה יותר. לסוחרי הרכב לא משתלם למכור את המכוניות לברזל, הם מחכים שהמחירים יעלו. ובינתיים הסחורה נערמת בשטחים פתוחים וגם ברחובות הערים. מה הסיכוי שראש המועצה פה לא מכיר מקומות כאלו? הוא רואה את זה כל יום. אין ספק שכולם רואים, לא רק ראש הרשות, אלא כולם רואים את זה. וזה לא מוסתר, לא בבונקר ולא בתוך מחסנים. ברשויות הערביות בצפון יש מספיק דאגות וקשיים גם בלי מפגע המכוניות, שלא נמצא בראש סדר העדיפות. וכשהחוק לא נאכף, אז מה הפלא שצצים עוד ועוד מגרשים מאולתרים לפירוק חלקי רכב? משהו פה חוקי? מההיבט הסביבתי לא עונה על הדרישות של המשרד להגנת הסביבה. תראה מתחת למכונית הזאת, כל מה שנוזל שם מהמכונית למטה. אז אנחנו אזורים שהזיהום בהם הוא חמור מאוד, ואנחנו מטפלים בהם. אבל לקחת את כל העסקים בתחומי הרשויות המקומיות ולהתחיל לטפל בהם... גדול עליכם. לא, ממש לא. קשה. לא עניין, בדיוק. זה קושי לתת מענה לתופעה הזו בהיקף הארצי. את הבעיה בטח כבר הבנתם, עכשיו תראו כיצד הרשויות מגלגלות את האחריות מאחת לשנייה. קודם כל מהמשרד להגנת הסביבה לרשות המקומית. רשות מקומית יכולה לסגור את העסק מכוח חוק רישוי עסקים. כמה מקרים כאלה פגשת? שרשות מקומית פעלה לסגירת מתחמים כאלה, מעט מאוד. וגם לרשות המקומית יש את מי להאשים. אני לא שייכים אליי, אין לי לא יותר ואין להם רישיון. כן, אבל הם על השטח של המועצה. נו, אז מה, אני לא גם שרף אין לי כלים על מעט לשעות עליהם, זה עניין של משטרת. והמשטרה, היא מצטרפת למבצעים בעיקר כשמדובר במשפחות פשע. ועדות התכנון והבנייה אוכפות בקצב איטי ולרוב מסתפקות בכנסות. ובין אלו לאלו הנוף שלנו ממשיך להשתנות. מגיע לכאן מישהו מהמרכז, הוא מסתכל ואומר, בוא'נה, דבר כזה לא יכול להיות באזור שלנו. ואולי מי שיצר את הבעיה יכול וגם צריך לקחת אחריות ולפתור אותה. מכונית זה משהו שצריכים לקחת עליו אחריות מרגע שהיא נמכרת עד לרגע שהיא מסיימת את חייה. באירופה למשל, חברה שמייצרת מכוניות או שמשווקת מכוניות צריכה לדאוג למחזורה המלא ולמחזורה הסופי. אנחנו רוצים שיהיה כאן, כמו באירופה, אנחנו רואים את עצמנו מדינה אירופאית, אוקיי? לא מדינת עולם שלישי. ועכשיו לתגובות, ממשרד התחבורה נמסר בתגובה כי כל בתי העסק המופיעים באתר המשרד קיבלו רישיון סחר לאחר שעמדו בדרישות החוק. משרד התחבורה לא מעניק רישיונות עסק למגרשי גריטה, והנושא אינו בתחום סמכותו, אלא בתחום סמכותו של המשרד להגנת הסביבה. ממשרד האוצר נמסר, היחידה הארצית לאכיפת תכנון ובנייה הציבה את מגרשי הגרוטאות כיעד לאכיפה לשנת העבודה 2019. לאור התיקונים בחוק התכנון והבנייה, אנו מאמינים כי חלק גדול ממגרשי הגרוטאות יפונו בשנה הנוכחית. מהמועצה המקומית רמלה נמסר בתגובה, המגרטה שבשטחנו אכן פועלת באופן פיראטי, ללא היתר בנייה וללא רישיון עסק, ולא מקבלת שום שירותים מהמועצה. מהמועצה המקומית סג'ור נמסר בתגובה, הוועדה המרחבית לתכנון ובנייה היא זו שאחראית על הפיקוח ולא המועצה. לצערנו עמותת רגבים וחבר הכנסת סמוטריץ' ממשיכים ליזום כתבות כנגד המגזר הדרוזי. מהמגרטה בכפר יאסיף נמסר בתגובה כי המקום פועל עם רישיון עסק.